אתה יודע, אני פצצת אטום, הייתי מוכף אותם לגמרי. כי פה עשה מימון בדיוק רק לשמוק אותם בזה. של מה, אזעקות? מי צריך לזה? אם אתה הולך לראש ממשלה, אני מוכר בך. אני הייתי ראש ממשלה. יסי, אתה יודע מה זה הפצצת אטום? אחדות ישראל. זה הפצצת אטום, זה הפצצת אטום. אז לא צריך בכוח? לא, לא. כן? טוב. עכשיו לגבי ה... הרב עוד אומר לי שאלה לי, איך אני יכול להשפיע גם בבית? אומרים שהחברים, יש לי הרבה ויכוחים איתם, וזה פשוט... אני משתדל, למנה, אבל תמיד, חיימים כאילו... כל מה שאני אומר לתורה, ישר מסתלבטים, ישר תוקפים, ישר צחקים. אז אל תתבקח, רק תגיד להם, תגיד להם, יתחילו להגיד לך משהו, תגיד לו מה אני אגיד לכם, הקדוש ברוך הוא אוהב אתכם. תגיד להם, אל תגיד להם שהקדוש ברוך הוא אוהב אותם. יתחילו להקשות לך קושיות, איך זה יכול להיות, אנחנו לא שומעים תורה ומצוות. תגיד להם, אני רוצה לגלות לכם סוד בקבלה, הקדוש ברוך הוא אוהב גם מי שלא שומע תורה ומצוות. זה בקבלה. אומרים, אם הוא אוהב את עם ישראל, למה הוא עושה דברים כאלה, למה הוא עושה שלושה, למה הוא עושה לנו את השואה, וכל השאלות הק תמיד כשמגיעים לזה, צריך להגיד, לעתיד לבוא נבין וזהו, לא להיכנס לשיחות על זה. אז מה אתה מבסס? אז למה חזרתם לתשובה? אם אתה חייצה לא יודע הכל עד הסוף, אז איך אתה ישר להתפלל? גם חיילים החטופים היו דתיים, רואים מין, תראה, בחורי ישיבה דתיים, חטפו אותם, הרגו אותם. חשבונות שמיים, יש דברים שאנחנו לא יכולים לדבר אותם. כן, אומרים אבל זה מעצבן אותם, כאילו... לאומות העולם לא קורה דברים כאלה. תגיד, בחוכמה, לא להיכנס לשיחות האלה. רגע, זה. תמיד לקחת את השיחה למקום חיובי, לא למקום של ביקורים. הרב אמר שהפיתוש של הרב בדור הזה, שמרון סינגור, הכל בני האמת שרוצה לשמור על העיניים. אבל אירוע רק הרב אומר את זה, תמיד שומעים לי הרבנים אחרת, תמיד שומעים לי הרבנים, נקרא כל הפריצות, הרבנים רק... אני אגיד לך משהו, אני אגיד לך משהו. תראה, בוא אני אגיד לך משהו. אתה יודע מה אמרו לי? גילו לי שבשמיים לקטרג עלינו, בבעיות שלנו יש מספיק מקטרגים. הם לא צריכים עוד מקטרגים. לא, לא צריכים. אז אנחנו צריכים לקחת את עצמנו את תפקיד הסניגורים, לא יודע, קטגורים יש מספיק. חסר סניגורים, לא חסר מקטרגים. תראה, בוודאי שאנחנו צריכים להתחזק מה שאנחנו יכולים. אבל חשוב מאוד, וזה רבנו מלמד אותנו, חשוב מאוד גם לעורר את הנקודת זכות של גן סוף. מה ש... זה לא נכון שיש יצירה נורא מאוד, ואתה יודע מה זה? לא, לא, לפני דור, דור אחד, לפני 30-40 שנה, בקום המדינה, אתה יודע מה זה היה נקרא פריצות? אתה יודע מה זה נקרא פריצות? בחורה או אישה שהולכת עם מכנסיים ארוכות. אם היה מדבר אחד על מכנסיים קצרות, זה היה... זה היו תולים אותה, חילונים היו תולים אותה. וזה לפני, בסך הכל זה, זה לא לפני הרבה שנים. ואם אנחנו הולכים קצת אחורנית, הייתי לפני כמה זמן, היה ספר תקנות של ירושלים לפני 100 שנה. היה כתוב שמה? לפני 100 שנה, איך בחורות או נשים היו מסתובבות? היית רואה אוהל. היית רואה אוהל הולך. תחשוב, לא היה מציאות, לפני 100 שנה, לא היה מציאות של פריצות. לא אצל יהודיה, לא אצל גויה. תראה איפה אנחנו חיים, איך אנחנו חיים. זה לא נקודת אמת שזה נוספות? בוודאי שכן. אבל אנחנו נביאים במקלט, יש הזדקה. יש גינה עד המקלט. כל הנשים עם השם שלכם, זה גם נכנסת לתוך המקלט, נכנסת לתוך הבקנסת עם החיים האלה, יש לא נמרץ. אבל רגע, עכשיו ששומעים הזעקה נגיד, סתם דושה, מה צריך לעשות? לרקוד. רק לרקוד? לא לצאת למדרגה. זה לא קצת גילתי. איפה שנוח לך לרקוד? איפה נוח לך לרקוד? יותר נוח לך לרקוד במדרגות? היום אין בה, היום כבר זה לא במדרגות. אפשר. לרקוד במדרגות? איפה שנוח לך לרקוד? בבית. אז תרקוד בבית. העיקר זה הריקוד, אז איפה שנוח לך לרקוד? תרקוד. אז הרב ברלן דיבר, הרב ברלן ביום, איזה יום אנחנו היום? שלישי. שלישי. אז יום חמישי הוא סיפר שהנכדה שלו התקשרה אליו, שאלה אותו, סבא, יש אזעקה, מה אני צריכה לעשות? אז הוא אמר לה, אני רואה שאת רק עכשיו התקרבת לשוב ובנים. בוא לה, בשוב ובנים, שיש אזעקה רוקדים. הרב, שמעתי שיש פוסקים שנוהגים לרדת למקלטים. כן. בסדר, תראה גם. אמרתי שהוא שרב עובדיה, כאילו, פסק, לא, לפני.
יכול להיות. לא יודע. אני ביקשתי מישהו לברר, תראה. תמיד, שאלה מה אנחנו עושים, מי שכאילו... הרב אמר, הרב וגם הרב שלום אמרו, יש אזעקה לרקוד. נכון. אני רוצה לספר לך משהו, במלחמת המפרץ, אני לא יודע אם אתם בדרך כלל לא זוכרים את זה, אבל שהיו טילים, סקאדים של... סבבתי. כן. אז כל הפוסקים אמרו, נרדת למקלטים. שאלתי אז את זקני ברסלב מה עושים, להתחזק בלימוד, לא לעשות כלום. בבית שלי אשתי לא הסכימה. בחדר. בסדר. אמרתי, טוב, מה נעשה? אמרתי, בסדר, אני הולך לשאול את רב חיים קניבסקי, היה שכן שלנו, רב חיים קניבסקי. אמרתי, אני הולך לשאול אותו. עד היום אני זוכר, הלכתי לשאול את רב חיים קניבסקי, היה למטה. אמרתי לו, כבוד הרב, מחלוקת בבית, אני רוצה ללמוד תורה, שזה... האם צריך אז מסכות, כל מיני דברים? ככה עושה לי, שום דבר. עושה לי כזאת תנועת יד, אמר לי, שום דבר לא צריך. אני לא יודע מה הוא אומר עכשיו. לא, שמעתי שהוא... בני ברק לא ירד, לא יבלו את כלום. הוא מתחג יוסף ומקדים. לא, אמר מקדים. יצא קריאה של רב חיים, שהוא אמר אפילו שבבני ברק החזוני שיבטח שלא יבלו כלום, לרדת למקדים ולעשות מה שצריך, כאילו, שנשמרתם. באמת? שמעתי את זה שאמרו, משגיח בישיבה שלנו, הלכת שעלה. לא, אני אגיד לך משהו, אני אומר לך, דבר שאני מכיר שנים. רב חיים קניבסקי, אם לא שמעת את זה, אתה או מישהו שאתה יודע בוודאות שהוא מעביר את המילים המדויקות שלו, זה הכל שמור. שמעתי את זה מרב לפקוביץ'. אני אומר לך, מניסיון, רב חיים קניבסקי בעצמו אמר, לפני כמה שנים היה איזה סיפור ששלחנו אליו שאלה. אמר, אם הייתי צריך להפריך את השמועות שאומרים בשמי, הייתי צריך כל היום לנסוע בארץ ישראל. זה רב חיים קניבסקי בעצמו אמר. יש לי שאלה. הרב דיבר על מה שהרב דיבר בשיעור, על רבי צדוק, שהוא אמר שכביכול שאדם עושה עבירות, אז גם הקדוש ברוך הוא, כאילו זה רצון הקדוש ברוך הוא. כשהוא חוזר בתשובה, אמר. אמרנו שהוא חוזר בתשובה, מתגלה למופע שזה הרצון של אישה. השאלה היא, רבי, האם כשאדם עושה איזושהי עבירה, זה רצון הקדוש ברוך הוא? כאילו, באמיתי, הכל זה רצון השם. השאלה היא אם זה גם עכשיו לרצון השם. אומר רבי צדוק אומר ככה, אם האדם חוזר בתשובה, מתברר למופע שזה היה רצון השם. זה מה שרבי צדוק כותב. מה זה אומר חוזר בתשובה? האדם... האדם אומר לך... מבריך. בסדר, אז הוא חוזר בתשובה. עושה תשובה על אותו מעשה? כן. הוא אומר לך, אני מתחרט, אני מצטער. אומר רבי צדוק, הוא מתברר למופע שזה. כך הוא אומר? שזה היה רצון השם? רבנו אומר בתורה, בשיחות הר"ן, בשיחת ג', תראה שם, רבנו אומר, ויש בעבירות ישראל סתרי נסתרות, ככה רבנו אומר. זה דברים עמוקים, אנחנו לא, בשיחה הזאת לא נכנסנו לכל זה, זה נושא בפני עצמו, לא כרגע, לא יודע שאני אדבר על זה, זה לא הנושא כרגע. הגמרא אומרת בפשט, שבאדם עשה תשובה, עבירות שופטי זכויות, זה עושה השם. שים לב, הבאת ראיה טובה, נחזק את זה. הגמרא אומרת, כל העובר עבירה הוא מתבייש בה, מה הגמרא אומרת? מוכלים לו על כל עוונותיו. שים לב, לא על העבירה הזאת. אדם עושה עבירה ומתבייש בה, מוכלים לו על כל עוונותיו. טוב, שזה טוב. הגמרא אומרת את זה. חז"ל אומרים, עושה תשובה מהירה, ראווה. רבי צדוק אומר, אדם, יש בזה דברים עמוקים מאוד. זה לא הנושא של השיחה היום, לכן אני לא אעמיק בזה. לא יודע, אבל זה דברים מאוד לא פשוטים הדבר הזה. הרבה יותר בנאום שמעון לא קיבל בסוף מחלק. לא אמרנו את זה. כן, שכחנו להגיד את זה. שכחנו להגיד את זה. נכון, צודק. אומר הרמ"ד ואלי, היה מקובל מאוד מאוד גדול, תלמיד חבר של הרמח"ל, אומר, בגלל ששמעון היה גבורות חזקות, אז הוא אומר שהקדוש ברוך הוא הכניס אותו לתוך שבט יהודה כדי שיהודה ימתיק לו את הגבורות שלו. אמר כי יהודה זה המלכות, זה הביטול, זה הענווה, זה התבודדות, זה שפלות. כך אומר הרמ"ד ואלי. לכן הכליל את שמעון ואת יהודה ביחד שיהודה ימתיק לו את הגבורות. בגלל למה לא בוא יצא איתי? כן. אז הוא אמר לו, זה מוני, אני כתוב בספר שופטים, בוא עלי איתי. העלייה שלך תהיה יחד איתי. אז אומר הרמ"ד ואלי, אם המידה שלי תהיה העלייה שלך. אז הוא ערב לו כאילו מעל יד המשיח, כאילו שיזכה למחלה שלו, שכל ה... בסופו של דבר הוא צריך לקבל את הנחלה. לא, הוא גם קיבל את הנחלה שלו. הוא קיבל את הנחלה. כן. אבל זה, אתה יודע, זה דבר פלא. כן, שנייה. זה דבר פלא. אתה רואה, שם האחיזה של הגבורות הקשות. כל חבל עזה זה הגבורות הקשות. ואתה רואה,
3,000 שנה המקום הזה עושה לנו צרות. כל הזמן מלחמות וכל הסיפור של הפלישתים תראה איך הם... אחרי 3,000 שנה לא הגיע הזמן לעשות את זה סוף. הגיע הזמן לעשות את זה סוף. לא, עכשיו זה הסוף. אז אנחנו צריכים כולנו להיות ביחד ובעזרת השם יהיה לזה סוף. הרב אמר את ביאת המשיח. מה? הרב אמר את ביאת המשיח? מתי? הגיע את המלחמות עד ביאת עד שלום משיח. על המלחמה הזאת או בכלליות? לא, בכלליות. בא, אני אספר לך משהו. איזה... אישה ששני ילדים שלה נפטרו במחלות, שני ילדים קטנים בעבר, לפני כמה שנים, והילד הגדול היה בן 6, קראו לו יוסף חיים, והילד הזה אחת לכמה זמן בא לאמא שלו בחלון, אמר לה ממש, אמר לה מה לעשות, אמר לה מה יהיה, זה כבר נכנס לשגרה, היא אפילו לא, היא כבר רגילה לזה, היא אפילו לא מתפעלת מזה. היום היא סיפרה לי, אתמול היא סיפרה לי שאיך שחטפו את השלושה בחורי ישיבה וחיפשו אותם, הבן בא אליה בחלום ואמר לה, אמא, עכשיו עומדת לפרוץ מלחמה וזה גלות ישמעאל. גלות ישמעאל. זה גלות ישמעאל. לפי דברי חז"ל, אני לא פוסק שום דבר, כי אנחנו בדברים האלה תמיד יש צדדים לכאן לכאן, אבל לפי הגמרא, גלות ישמעאל זה הגלות האחרונה. זה השלב האחרון לפני הגאולה. כן, הרב דיבר על זה שהיה בפינוי, גוש קטיף, הוא אמר שכאילו אשקלון חזרה להיות הגבול, כמו שהיה בשביל שמשון, הוא אמר זה התחלת הגאולה, הוא אמר גם גוש קטיף עם מלחמות. באמת, אבל אפשר לשים לב הרב, מהשלושה האלה שחטפו, שזה גרם לאחדות מאוד מאוד גדולה בעם ישראל, וגם במלחמה הזאת, בשונה ממלחמות אחרות, אנחנו רואים שיש אחדות מאוד מאוד, אחדות די מאוד מאוד גדולה בעם ישראל. זה הקו זכות ועין טובה שמתגלה היום אצל אנשים. בדרך כלל אחרי יומיים שלושה של מלחמה זה הולך ומתפוגג ומתחילים הוויכוחים וזה, ועכשיו כל מי שמנסה להתווכח ממש קמים עליו עשרה, אם זה בטלוויזיה או בזה, קמים עליו וממש סותמים לו את הפה, כאילו, לא נותנים לאף אחד, לא... הרב מאיר שלמה אמר שאם שמים לב, זה היה שלושה בחורים, אחד תימני, אחד אשכנזי, אחד ספרדי. כן. זה כאילו החדות שכל המתפלל אותם. זה שהיו, זה מה שהיה. איך כתוב? כתוב בקרובה יקדה. שכשהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות איזשהו תהליך לגלות קדושה בעולם, הוא לוקח את הקרובים. זה שהם, זה שכזה האחדות התגלתה בעם ישראל, בזכותם זה הראיה שזה היה ממש בקרובה חדש. כן, שנייה אחת. להצמחה לקו זכות, נכון? בכל מקרה שאתה עושה, ברגע שאתה קורא שמר המונים, כבוד הרת הקודש, כל הזמן לא שם, אתה קדיש קשר בברית, זה אינה לקודש. אתה יודע רק את הסרים, מה אתה גורם מכל הרמות או מכל הקמבים שאתה עושה. ברגע שאתה עבוד את הרבות, אתה לא יכול שלא להיכנס לעיקרון בלחדוך ולשפוט עצמך ולהיכנס לכמות דבר. איך אתה יכול להפוך את זה לקו זכות? אני אגיד לך, לכן, בדור שלנו מאוד חשוב ללמוד את דרכי התשובה לפי רבנו. אז מה, זה סותרים אחד השני? הם סותרים אחד השני? זה לא שהם סותרים. הוא מבית הכל מהזור, עשה הכל. תעת הכל יש. לא, בסדר. בדרכי התשובה, החידה כותב את זה, דרכי התשובה זה לא דרך אחת אמיתית. יש הרבה דרכים אמיתיות. למה זה תלוי? זה תלוי איפה האדם נמצא. מה מקומו של האדם? אם האדם, אתה יודע, ברוחניות יש גבוה נמוך, נכון? אם האדם נמצא במישור כזה, שם יש את העצות, את התורה, איך הוא יחזור בתשובה. אבל אם האדם נמצא הרבה יותר למטה, התורה של המקום הגבוה יכולה להיות מסוכנת בשבילו. למה? כי היא לא שייכת לו, היא לא שייכת למקום שלו. אז לכן, ודאי שהשומר אמונים הוא ודאי שזה מת. הספרים שלו ודאי, הוא היה צדיק גדול מאוד, וכל מה שהוא כותב בספרים זה הכל אמת. זה לא שייך לנו. בדור שלנו, ספרים שמדברים בלשון הזאת, זה מסוכן. הם יכולים להביא את האדם לשברון מאוד מאוד גדול. למרות שזה אמת. כן, למה? כי זה לא מתאים לנו. בוא נראה, זה החידה כותב את זה. זה לא הזמן עכשיו, יש בזה עריכות גדולה. אבל בוא תקרא את דרכי התשובה של רבנו ארי. רבנו ארי, זה אמת? אין שום ספק. הבן שלך אומר, השכינה.
שכינה דיברה מגרונו, הכל אמת. אם זה אמת, בוא נעשה בדור שלנו, בתיקונים של רבנו ארי. כמה אנשים יכולים בדור שלנו לעשות את זה? ספק אם יש מניין. למה? אז הוא דה? הדור חלש. זה מציאות חדשה, כן. לכן, הדור שלנו צריך, ודאי שצריך לעשות תשובה. ודאי שצריך לעשות תשובה. אנחנו צריכים לדעת איך לעשות תשובה. וזה מאוד מאוד חשוב הנקודה הזאת. כי היום אני כבר לא חושב שיש בכלל בחירה. היום בן אדם רואה, הוא לא הולך בדרך של רבנו, ישר מגיע לזה, לרטלין, לתרופות הרגעה. ומשל נכנס לדיכאונות, אני אומר לך שתלמידי חכמים שלא ברסלבים, בירושלים, עכשיו בתקופה האחרונה אמרו לי, אנחנו חייבים את התורה של רבנו נחמן ברסלב. והשבוע עמדתי עם אחד הצדיק, תלמיד חכם עצום בירושלים, תולדות אהרון. אחד הצדיקים בתולדות אהרון. אה, בגדול משלמה. כן, זה החסידות שלו, הוא הקים בארץ את החסידות, תולדות אהרון. אז הוא אחד החשובים שם. הוא אמר לי, היום אנחנו חייבים את ההתחסדות של רבי נחמן מברסלב, אנחנו לא יכולים להיות בלעדי זה. לכן גם המקובלים והחסידים הכי הכי גדולים כבר מרגישים בעצמם שהם חייבים את ההתחסדות הזאת, וזה רק הולך ומתפשט. הדבר הזה זה מסוכן, זה מסוכן מאוד. כן, כן. אפילו אני אגיד לך, אפילו אם יהיו כאלה מעטים, לא רבים, שלא יגיעו לירוש, אתה יודע, הם יהיו מסוכנים לאחרים, יהיו כאלה הקפדות, גבורות כאלה. אני מרגיש את הפיזי, אני מרגיש את הפיזי. אני מרגיש את הפיזי, אני מרגיש את הפיזי. אני מרגיש את הפיזי, אני מרגיש את הפיזי. אני מרגיש את הפיזי. על דרכי התשובה, דיברנו על נקודה אחת של הקפסולה. ובואי אני רוצה להגיד לך משהו. אתה ודאי שאתה צודק. ודאי שאתה צודק ודאי שצריך לעצות מה לעשות. רבנו לא אומר שלא צריך לעצות מה לעשות. רק צריך לדעת מה העצות. אנחנו היום לא דנו בדרכי התשובה בכלליות. דיברנו רק על נקודה של תורה ראשי ב', שמזה צריך להתחיל. אבל אני רוצה להגיד לך משהו. מאוד חשוב. אם אנחנו נזכה, כל אחד מאיתנו נזכה להסתכל בעין טובה על עצמו ועל אחרים, אז נוכל לעשות תשובה על כל הפגמים. מדוע? מדוע? כי היום, ודאי שאנחנו צריכים לעשות תשובה. מה? זה אני לא יודע. ודאי שאנחנו צריכים לעשות תשובה. ודאי שאנחנו על כל פגם, על כל קלקול, לצעוק לשם. אבל אנחנו חייבים, כשאנחנו באים להתבודד, כשאנחנו באים לעשות תשובה, אנחנו חייבים להגיד לדעת בתוכנו, הקדוש ברוך הוא אוהב אותי. ואני כן טוב, ואני כן רוצה את הטוב, וזה האמת הפנימית המוחלטת שלי. רק מה? יש על היצר הרע שיושב עליי. זה לא אני, זה קליפה, זה לבוש, זה דבר חיצוני. על זה אני צועק לקדוש ברוך הוא, תציל אותי ממנו. אבל אם אדם לא ילך להתבודדות, לעשות את התשובה מתוך מקום שהוא יודע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו והוא חשוב אצל הקדוש ברוך הוא, וכל מעשה טוב שהוא עושה זה מאוד מאוד חשוב אצל הקדוש ברוך הוא, הוא לא יוכל לעשות תשובה גם על מה שהוא צריך לעשות תשובה, כי הוא ייפול מהר מאוד לדיכאונות. לכן רבנו לא פותר אותנו מתשובה, בכלל לא. היום לא דיברנו על זה. רבנו אומר, קודם כל לך תתחזק בזה שתדע, אתה בסדר, אתה טוב. במהות שלך, בפנימיות שלך, אתה טוב. וכל מעשה טוב שאתה עושה, זה אין שיעור לערך הדבר. אחרי שתדע את זה, אחרי שזה יהיה מושב אצלנו בלב, אז רבנו אומר, עכשיו לך תעשה עכשיו תשובה. זו נקודה מאוד עמוקה, הדבר הזה. הרב שלום אמר לי, והרבה זמן, איזה שנתיים, אמר לי, מגיע לי בחור לישיבה, לעל תשובה. הוא אומר, אמר לי, עד שאני לא רואה שהוא מתחזק בשמחה, אני אומר לו, אני לא רוצה שלך, אני לא מרשה לך לחזור בתשובה. הכוונה לא לקיים מצוות, הכוונה להתחיל לעשות חשבון נפש ולדגדג בעצמו. אמר, אל תעשה תשובה על העבירות שלך. למה? אתה לא יכול לעשות תשובה על העבירות שלך. אמר לו, קודם כל, לך תצעק הרבה הרבה שתזכה להיות יהודי שמח, שתהיה יהודי שמח ותדע שבאמת הקדוש ברוך הוא אוהב אותך ואתה חשוב אצל הקדוש ברוך הוא, אז אתה יכול ללכת לעשות תשובה. וזה דבר מאוד עמוק הדבר הזה. זה ניקוד, מה? אני חייבי שיש מוכרים שמצאו שאיתן תיקון של אדם, והוא לא רואה אותו עבודים שלו. הוא יודע שכן. הוא יודע. מה, אתה צריך להילחם על זה? לא, אנחנו להשתדל
להתפלל לזה ולהשתדל, ודאי שכן. אבל אם הוא רואה שעדיין זה לא הולך, הוא לא מתרפא מההשתדלות. עושה השתדלות הגיונית, נורמלית, כן? משתדל כן ללמוד. מתפלל לזה, אומר לקדוש ברוך הוא, תפתח לי את הלימוד, תעזור לי בלימוד התורה. מה? לא להיכנס לצער. כי אתה לא יודע למה זה. היום הרבה מאוד, הרבה מאוד, בדור הזה, הם בכלל, הם תלמידי חכמים עצומים. הם לא באו לתקן את זה. יש סיפור מאוד ידוע, זה נובע בהרבה ספרים, מתקופת רבנו הארי. היה אלמנה שבעלה נפטר בגיל 40, 40 קצת, והשאיר אותה עם 5 ילדים. הם היו ילדים טובים, גדולים, הם עזרו לה ותמכו בה, אבל היא לא יכלה לצאת מהעצבות. צעירה. אז זה סיפור מאוד ידוע. הרב שלום מביא את זה באחד הספרים שלו, בגן האמונה. איפה? בגן האמונה. בגן האמונה, מביא את זה בהתחלה, נכון? אז זה סיפור מביא את זה בגן האמונה. לא משנה איך שזה סיפור שלב שם, יום אחד היא חלמה וראתה אותו. ראתה אותו בגן מודה. ואז הוא השאלה אותו, יש כמה שאלות שהיה לה, והוא אמר לה על הכל, אמר לה על הכל. סופי, אמר לו, אבל דבר אחד אני לא מבינה, היא ראתה שהוא ראש ישיבה. בבעלה. מה הוא מספר שם? מאות או אלפים של תלמידים הוא מלמד תורה. הוא אומר, זה אני לא מבינה, אתה היית זה. אתה יהודי שעבדת כל היום. בין מנחה לערבית, היית שומע שיעור בן יעקב, קצת הלכות, בעולם לא למדת תורה. איך אתה ראש ישיבה? גם הוא אמר לה, אני הייתי ראש ישיבה כבר קודם. אבל לא קיימתי מצוות פריה ורבייה, באתי לגלגול הזה אך ורק כדי לקיים מצוות פריה ורבייה, ותו לא. לכן, זה בוודאי שזה יכול להיות. הרב, אני לא יודע איך תמיד היצירה תמיד יצליח לעבוד עלינו, שאתה יודע, לדברים הקשים שאנחנו עושים הוא נותן לנו להאמין, ולדברים שבאמת שהשם אוהב אותנו, אנחנו גדולים במעלות, כאילו זה דיבורים בשביל להרבב אותנו נותן, אתה יודע, בהצפה שלנו. צודק, צודק. אתה צודק ב-100%. וזה כל פעם אחד, אתה כל פעם נסה לעבוד. שיצר הרע, אתה רואה שהיצר הרע עובד יותר קשה על הנקודה הזאת, אפילו מאשר נקודה של עבירות. כן, וזה דבר... העתיד לעבור כל אדם נכפה מחובתו של חברו בגן עדן. אתה מי, כלומר גם בגן עדן אני דואג. אל תדאג, אל תדאג, יש לזה תשובה, אתה יכול להיות רגוע. צריך לענות תשובה על זה, אבל אל תדאג. כשאנחנו עושים סדר בלימוד על הגמרא, כשאנחנו עושים שיעור עם הרב, יש... אני לא מדבר הרבה, כן? אבל אני חושב שאני מדבר, אני מנסה להביא סימוכן לדברים ואני רוצה, יש לי אולי 60 שניות שאני יכול לדבר עכשיו לתת את הדברה שלי. יש איזה כהן שהוא קבוע, מתי שאני מדבר, לא משנה, הוא לא יודע אפילו מה אני הולך להגיד, עוד אני הולך להביא כבר 3 ספרים, להביא 3 מקורות, לא שמע אפילו את הזה, הוא מתחיל להשמיץ אותי, לא משנה, ככה, יש לו איזה בעיה איתי. והיום זה קרה כבר פעם שלישית או רביעית או חמישית שהוא עושה את זה. אני לא מדבר הרבה, אני לא יודע מה לעשות. אז היום אני אדען, לא, טוב, יש לי פה דקה להגיד את הדברים שלי, אני לא, אחר כך אין לי זמן, אני לא יכול, אני לא יכול לתת. אז היום אמרתי לו, בלשם אמרתי לו, טוב, זה לא משנה מה תגיד, אני לא אני רוצה לעשות את זה, עד שני, אני נזכר רק שהוא גם כהן. מה אני עושה עם הבן אדם הזה, ואני מקצוע אותו אחר כך, אני אגיד לו לעשות את זה, מה אני עושה עם הבן אדם? אתה יודע מה, אתה נעשה, בשלב הראשון, בעצה הראשונה, אני לא משהו יחידה, תגיד לקדוש ברוך הוא, אם יש כזה דבר שזה מוזר, מה מופיע לי? כנראה שיש פה איזה תיקון ממך. ואם יש תיקון ממך זה לטובה ותודה רבה על התיקון הזה. תגיד את זה. אחרי שתעשה את זה כמה ימים ותבין שזה לא הוא, אלא מעט השם יצא הדבר, אחרי כמה ימים שתרגיש את זה בלב קצת, שזה מעט השם, תלך לדבר איתו בצד בשקט. אתה מאמין לי לא. מה רוצה לעשות את זה? כן, יכול להיות שזה מעט השם. זה כזו, שבוע שעבר, ירדתי במדרגות, הבת של השכן, הבת שלו ירדה, אחרי אבא שלה בצע אחריו. הוא עבר אותי, אני יודע מישהו להביא, איך שהוא הגיע אליי, קיבלתי סתירה, ראיתי את הכוכבים באותו רגע. מה זה סתירה? גבר לא יודע לי סתירה כזו. באותו רגע עמדתי, קיבלתי את זה באהבה, זה שילדי נשאר בעיני, מי הוא חריף? כאילו, זה... אתה אומר, נסיף לה? לא, זה השם שלח אותי. באמת, זה כבר לא בלח. זה אומר בזיונות. אבל אני לא אמרתי. פתאום, עכשיו הוא עבר, אבא שלה עבר. אז באתי,
הם, אם לא היה מגיע, לא הייתי מקבל.